בקרבות לפנות בוקר בכפר דיבל שבדרום לבנון נהרג סמל ראשון פיליפ מוסקו, בן 21 ממעלה אדומים. פיליפ רצה מאוד להתגייס לקרבי. כתבנו אורן אהרוני פגש היום את משפחתו ואת חבריו. בחדר של פיליפ מוסקו במעלה אדומים יושבת אמו, לובה, ממיינת תמונות. מנסה לאחוז בכל דבר שרק יזכיר לה את בנה. על המיטה מסודרים המדים של המשטרה שהמתנדב, כמו גם של מד"א. פיליפ התגייס לפני 3 שנים. בהתחלה לא קיבלו אותו לצבא בגלל עודף משקל. אמרו לו שהוא לא מתאים לצבא, בגלל שהוא היה לו משקל יותר. אז הוא ירד 24 קילו בשביל לקבל פרופיל הכי גבוה. התכנסנו כאן הערב להציג בפניכם ערב מורשת לזכרו של סמל ראשון פיליפ מוסקו, זכרו לברכה. פיליפ יכול היה לא להתגייס בכלל, בקלות. אמרו לו, אל תתגייס. יכול היה להישאר בבית. למי שיושב פה כנראה זה לא טבעי, אבל יש אוכלוסייה גדולה שעבורה זה טבעי. אומרים לך, אתה לא כשיר להתגייס, אז אתה לא מתגייס, אבל הוא לא. הוא נלחם, עשה מאמצים גדולים אישיים, כנראה לא פשוטים, והגיע למצב שהוא יכול להתגייס. עוד טרם הגיוס, אני חושב שמה שאפיין אותו זה ההתנדבות, מד"א, משמר אזרחי. כשהוא היה בא, הוא היה בא לתת. הוא לא היה רוצה תמורה. התמורה שלו זה היה הסיפוק שהוא מרוויח מתוך העבודה, מתוך הקשרים עם השוטרים. ואני חושב שאין שוטר אחד שלא אהב אותו. באמת אהב אותו ואהב לצאת איתו ולעבוד איתו. ותשמע, יש שוטרים שלפעמים נלחמו. אמרו, אני רוצה לעבוד עם פיליפ, אפילו במקום שוטר. ההתנהגות שלו לאורך כל השירות היא כזאת שהוא כל הזמן דוחף את עצמו קדימה. וכל הזמן מגיע למקומות שקשה לו היה כנראה, והיה צריך להשקיע יותר מאמצים. ובוודאי, עצם היציאה שלו למלחמה, בכוח שהוא לא היה אמור להיות שם. המשימה היא להשמיד כמה שיותר מחבלים ולכבוש שטח. זאת המשימה שלנו הערב. אנחנו המפקדים נוביל בכל התקלות. ההתקלות הראשונה, הרבה אגרסיביות, הרבה אש, לא לפחד. אם צריך אתם מוציאים סכין ונוביל את המחבל. זה היה הימים מימי 2003. נסענו עם הכיתה ל3 ימים טיול לאילת. נכנסנו לכיוון עמודי שלמה, עמודי אמרם, והיה לנו לצעוד איזשהו מסלול של 4-5 קילומטרים. אני בחור בן 36, עם כושר גופני אומנם ירוד קצת, אבל בהחלט מרגיש את עצמי אדם בריא. ואנחנו מתחילים את המסלול, לאט לאט אני שם לב שהתלמידים הולכים בקצב יותר מהיר ממני. ואני בקושי נסחב אחריהם. ייחסתי את זה לכושר גופני חלש. באיזשהו שלב, שאני מתקדם עוד כמה מאות מטרים, אני מתחיל להרגיש קצת אילו ביחושים בחזה. ניגשתי לפיליפ. אמרתי לו, כך וכך אני מרגיש. הוא מסתכל עליי, הוא בודק אותי לשנייה. הוא אומר לי, תשמע, יש לך כרגע אירוע לבבי. התחלתי לצחוק. אמרתי לו, מה אירוע לבבי? אני צעיר, אני בריא. איזה אירוע לבבי? הוא אומר לי, אתה כרגע בשלב של לפני התקף לב. מה שאני מציע לך, בוא נחזור חזרה, נעזוב את המסלול, נלך לאט, כנס לאוטובוס, תהיה מתחת למסגן, כשהחבר'ה יסיימו את המסלול, נחזור חזרה לחדר ונעשה לך בדיקה יותר מקיפה, ובמידה מסוימת, אם צריך, חזור הביתה. אמרתי, אתה מדבר שטויות. התחיל להתפתח שם ויכוח בינו לבין עוד בחור שהיה חובש. והוא עמד בנחרצות על דעתו, שאני צריך לחזור. כיוון שראיתי את העמידה העקבית שלו, הייתי אומר, איכשהו בנחרצות שהוא מביע את הדברים, החלטתי שאני מקשיב לו ולא לחבר השני. ועשיתי את מה שהוא אומר. חזרתי לאוטובוס, הסגן, חזרנו בסוף היום בחדר, ועם סיום הטיול, דבר ראשון שרצתי זה לרופא קרדיולוג. הרופא אמר לי, מפה ישר לחדר המיון, אתה הולך לעבור צנתור. כן. במהלך הצנתור אמר לי המצנתר, עוד שלב אחד שהיית מגיע אלינו, היית כבר אחרי התקף לב. כך שבמידה מסוימת, אני חושב שפיליפ הציל אותי. כן. הוא זיהה, הוא היה מקצועי מאוד, הוא היה בטוח בעצמו,
נתן בדיוק את התגובה הנכונה במצב הנכון, ובגללו התחלתי טיפול שחזרתי באמת להיות כיום יחסית אדם בריא. חז"ל אומרים הרי שכל המקיים נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא. ובזמן הקצר שהיית חי כאן בעולמנו, נתת חיים להרבה אנשים. זה הקיץ האחרון שלי איתכם, עם הגשם הראשון אני אעלם, אמותיי יזרמו במורד החובות, כמו עלה נושרת תקוות רחוקות. אני איש של חורף בין אלפי אנשי ים, אך בחורף הזה כבר לא קיים. לאט לאט הדמעות נמסות, בין רוצים לא רוצים ותפילות רחוקות. אז תזכרו שהבטחתם לא לבכות, כי השמיים גדולים והדמעות קטנות. תעצמו את העיניים כל גשם ראשון ותחשבו עליי. אני רוצה לטפס על הערים כי הם שם, לבקר במדינות מעבר לים, לדעת אם יש צורות חיים אחרות, ואם המתים ממשיכים לחיות, כי זה הקיץ האחרון שלי איתכם, עם הגשם הראשון אני אעלם. לאט לאט השכבות נמסות, בין רוצים לא רוצים ותפילות נכונות. אז תזכרו שהבטחתם לא לבכות, כי השמיים גדולים והדמעות קטנות. תעצמו את העיניים כל גשם ראשון ותחשבו עליי. אז תזכרו שהבטחתם לא לבכות, כי השמיים גדולים והדמעות קטנות. תעצמו את העיניים כל גשם ראשון ותחשבו. הכרתי את פיליפ, אני חושב בשבוע הראשון שלי בתור מתנדב נוער, זה היה בכיתה י' 2002, משהו כזה. פיליפ, אתה יודע, בחור גדול, חיוך כזה, משקפיים של רוסי, ככה בחור. פיליפ, אתה אומר, טוב, נו, בטח יושב, עובד על המחשב באיזה מחסן אפסנאות. איזה יושב על המחשב, לוחם, שובר את כל המוסכמות, הכל, כל דבר כאילו אפשרי אפשר לחשוב שהוא לא, כל סטיגמה, שבר. אני זוכר את פיליפ כבחור שלכאורה בתחילת הקורס חשבנו אותו כחניך מאוד ילדותי. זאת אומרת, ראינו בחור שהוא גדול ממדים, אבל בסופו של דבר הנפש שלו, בהתחלה לפחות, נתנה לנו תחושה של בן אדם מאוד ילדותי, ילד, שלא בטוח עדיין הגיע לשלב שאתה מצפה מכל חניך, לפחות בתחילת קורס הפרמדיקים. ולקח לי גם באופן אישי זמן להקל את זה, זמן לקרוא את הבן אדם, להבין מי זה באמת פיליפ. ובאמת, אני חושב שלא יותר מאשר שבועיים שלושה מתחילת הקורס, אחרי החלקים הראשונים של הקורס ואחרי השוק הראשון שהחניכים עוברים, קלטתי שיש מולי, קלטנו כולנו, כל הסגל, בן אדם סופר בוגר, שכל כך רוצה וכל כך בעל מוטיבציה לבוא ולתרום ולהצליח בקורס ולהיות חייל, פשוט להיות חייל. פיליפ היה שרוף, אין לי מילה אחרת להגיד, היה פשוט שרוף על הצבא. בעיקר הוא היה פטריוט. אני זוכר שכל פעם כשהיינו עושים תרגלים בשטח, הוא היה מתנדב לקחת את הדגל, ואפילו פעם הוא שר לנו את ההמנון הרוסי כשביקשנו בעמידת דום. הוא נהרג בדיוק כמו שהוא חי, הוא אמיץ, לא מוותר, חותר למשימה, לוחם. תחילת תנועה.
הייתי אומר לו, קודם כל שאני גאה בו מאוד מאוד. כל אחד מהדברים שהוא עשה, זה דברים מיוחדים. המכלול שלהם הוא בלתי נתפס. כלומר, זה לא אחד ועוד אחד שמצטברים, זה משהו גדול מאוד שהוא עשה. והייתי מספר לו, אני חושב שאני מאוד שמח לדעת שהוא פרץ דרך בזכות מישהו, בזכות היכולות שלו, בזכות העובדה שהוא כובש, בזכות העובדה שהוא רציני, בזכות העובדה שהוא עשה משהו שהוא לא רגיל, אז אנשים אחריו יש להם בצעדים של מי ללכת, יש להם אחרי מי לעקוב. וזה משהו שלומדים היום פרמדיקים בקורס פרמדיקים את הסיפור הזה, לא כעוד סיפור שיש בו איזה לקח ללמוד איך שמים את התחבושת בימינה או בשמאל או משהו טכני. זה משהו אנחנו מנסים ללמד את האנשים שלנו. שהאיש שאמר, אני הולך ואני עושה ונקודה, ואין שיחה על זה. שלנו לשחיקה כדי לתפוס את האיסוף, אני מתקרב עצמי בזיור תחמושת, ולתת את שני מחבלים, שני מחבלים, יש לנו מ"פ פצוע ושני חיילים פצועים ברגל. שאני מאחל לעצמי, שאני אקרא אבא, שהילדים שלי יהיה להם קצת מהטוב שלו, מהערכים שלו. זה מה שהיינו רוצים שכולנו נעשה. שכולנו נלך קצת יותר קדימה ממה שאנחנו מחויבים ונעשה יותר. פיליפ זה חיים, זה איש חי. זה איש חי בנוכחות שלו, זה איש חי בתרומה שלו. זה אמיתי, זה האיש, זה פשוט משהו יוצא מגדר רגיל, באמת, חורג לטובה. אתה לא יכול ללמד אותם, זה משהו מבפנים. באמת חיים, זה איש חי.